אז ערב טוב לכל מי שצופה בנו וצופה, אני מקווה שאני בסדר, כי אני רואה כאן איזושהי שגיאה, אז רגע אני אבדוק את זה. תודה על הסבלנות, רגע של פתרון בעיות טכניות. אוקיי, אנחנו באוויר. אם מישהו צופה ויכול להגיד לנו שרואים אותנו, אז זה יעזור לנו, נרגיש ביטחון מלא. אני רואה שיש צופים מחוברים, צופות מחוברות. נשמח לזה עוד חיים, רק כדי שנוכל להמשיך. יופי, תודה לדנה, תודה רבה. יופי, אז ערב טוב שוב לכולן ולכולם שהתחברתם לעוד וובינר שאנחנו מקיימות מטעם עמותת אגם. ואני רוצה להגיד ברוכות הבאות והמון המון תודה לשרונה דולמן ולאילנית באום כהן, שתיהן מרפאות בעיסוק מהמרכז הרפואי שיבא תל השומר, שידברו איתנו היום על ריפוי בעיסוק ב-EDS. אילנית היא אחראית ריפוי בעיסוק במכון צעדים לשיקום נוירולוגי, ושרונה היא יועצת להתאמת אביזרי עזר ממלבת שיבא, ששניהם ככה צברו היכרות עם כל עדר הזברות שלנו. אז אנחנו נתחיל, כרגיל, נעשה בערך 40 דקות, חצי שעה, 50 דקות של וובינר, ואחר כך אפשר לשאול שאלות, סליחה, שאלות, אפשר לכתוב לנו, כמו שכתבתם בתגובות, אפשר מי שרוצה לשלוח במסנג'ר של העמותה, מצטערות מראש על אם לפעמים מתפספסות שאלות, ממש להשתדל שלא, וזהו, אז אילנית ושרונה, תודה רבה, ואליכן. בשמחה. אז רואים אותנו, נכון? רואים, בהחלט. אני מתכוונת למצגת. כן, כן. נהדר. אז תודה לכם, תודה על ההזדמנות. זה כיף ככה להיפגש בערב, במסגרת שהיא לא פורמלית. ולמרות שאנחנו לא רואות אתכם, אני בטוחה שאתם שם, ואני בטוחה שאתם רואות אותנו. וגם כשאנחנו נפגשות בלייב, אני מכירה כל כך הרבה מכן, גם שרונה מכירה כל כך הרבה מכן. ומי שלא מכיר אותנו, אז זאת בדיוק ההזדמנות הטובה. וכמו שאילה אמרה, אני אילנית באום כהן, ואני מרפאה בעיסוק, מצעדים, משיבא. אני גם דוקטורנטית באוניברסיטת חיפה, בחוג לריפוי בעיסוק. אז היי לכולם, אני שרונה, אני מרפאה בעיסוק במלבת שיבא, ויועצת בעצם להתאמת אביזרי עזר. ובואו נתחיל. בעצם התאספנו כאן כדי לדבר על ריפוי בעיסוק למען אנשים שיש להם EDS. וכשאומרים ריפוי בעיסוק, אז בעצם מה זה? אני מנסה להעביר את המצגת, רגע. יופי, זה עובד. אז חלק מכן, מי שפגש, מי שהגיע לצעדים או מי שפגש כבר מרפא בעיסוק, יכול ככה כבר לדעת מה זה ריפוי בעיסוק, אבל הרבה אנשים לא יודעים מה זה ריפוי בעיסוק וזה ממש בסדר. אז מה שנעשה עכשיו זה בעצם איזה אישור קו כזה, ונדבר שנייה מה זה השירות הזה, מה זה הסקטור הזה, ריפוי בעיסוק. אז ריפוי בעיסוק הוא בעצם מקצוע, ממקצועות הבריאות, כמו פיזיותרפיה, קלינאות, תקשורת, תזונאיות, יש גם מרפאות בעיסוק. כשמרפאות בעיסוק נסמכות בלימודים שלהם, בלימודים באוניברסיטה, על גופי ידע גם ממדעי העיסוק, גם ממדעי הרפואה, ממדעי החברה, ממדעי ההתנהגות, והמטרה של השירות של ריפוי בעיסוק זה לסייע לכל אדם שיש לו איזושהי מגבלה מולדת או נרכשת, כדי לשמור או לשפר את התפקוד העצמאי שלו בעיסוקים שהם חשובים עבורו. ריפוי באמצעות עיסוק, וגם ארגון הבריאות העולמי
וארגון מרפאים בעיסוק העולמי הגדיר בעצם את הריפוי בעיסוק כמקצוע שעוסק בקידום בריאות ואיכות חיים באמצעות התערבות בעיסוקים משמעותיים. ומרפאים בעיסוק ממלאים היום תפקידי מפתח בהרבה מאוד תחומים, גם באבחון, גם בטיפול, גם בשיקום של הרבה מאוד אוכלוסיות, לא רק של אנשים שיש להם EDS. אנחנו יכולים למצוא מרפאות בעיסוק בתחומים למשל של ילדים, פדיאטריה, בתחומים של בריאות הנפש, בתחומים של גריאטריה, של שיקום המבוגר. ושרון ואני מגיעות גם מהעולם שנקרא ריפוי בעיסוק פיזיקלי. כשאנחנו מדברים על ריפוי בעיסוק פיזיקלי, אנחנו מדברים בעצם על מרפאות בעיסוק שמטפלות במגוון גדול מאוד של חולים, שיש להם מחלות נוירולוגיות, אורתופדיות, טראומות, תאונות, תביעות, כוויות, פגיעות מכל מיני סוגים, וגם אנשים עם EDS. ובעצם מרפאה בעיסוק צריכה ללמוד את המקצוע שלה באוניברסיטה, היא לומדת 3.5 שנים לתואר ראשון, ומי שמסיימת את התואר נדרשת לעמוד במבחן של משרד הבריאות, מבחן ממשלתי, כדי לקבל רישיון לעסוק בתחום. מרפאה בעיסוק לא יכולה להיות מרפאה בעיסוק בלי שיש לה רישיון ממש כמו רופא או פסיכולוג או קלינאי תקשורת. ובריפוי בעיסוק אנחנו מתייחסים לשלושה בוחנים ומעריכים שלושה גורמים מאוד מאוד חשובים, והם אלה שמופיעים על המסך. אדם, עיסוק וסביבה. מה זה אדם? האדם זה בעצם מה היכולות שלכם. איפה אתן חזקות ואיפה אתן פחות חזקות, איפה קשה לכם, איפה הליקויים באים לידי ביטוי. מה התפקודים שאתם רוצות לבצע, מה השאיפות שלכם, מה אתם רוצות לעסוק בו, להצליח בו, מה אתם רוצות לעשות אולי בשעות הפנאי שלכם. ומרפאה בעיסוק מסתכלת על כל ההיבטים האלה של היכולות, ומצד שני הליקויים שיש לאדם, כדי לנסות להתאים את הטיפול הכי מתאים עבור אותו אדם. מה זה עיסוק? עיסוק זה לא בהכרח רק המקצוע, זאת אומרת מה האדם הזה עושה למחייתו או במה הוא היה רוצה לעבוד. עיסוק זה כל דבר שמסב לכם הנאה, שמסב לכם עושר, שאתם רוצות להתעסק איתו כי הוא עושה לכם כיף, כי זה מה שאתם רוצות עכשיו לעשות בשביל התחושה הטובה שלכם. מה שנותן לכם בעצם משמעות. ועיסוקים בעצם בנויים על כל מיני הרגלים שאנחנו בעצם מסגלים לעצמנו במהלך החיים, על כל מיני שגרות, על כל מיני זמנים של עיסוק שאנחנו עושים בתקופות מסוימות, אינטנסיביות של עיסוק. למשל, זה לא חייב להיות, כמו שאמרתי, משלח יד מקצוע, זה למשל יכול להיות אדם עם EDS שעובד כקונדיטור, אבל העיסוק שמעניין אותו זה לנגן על גיטרה, ושם קשה לו. אז הוא פחות ירצה שאנחנו נעבוד איתו בתחומים האלה של הקונדיטוריה, אלא יותר על התחומים של היכולת לנגן בגיטרה. עיסוק כמובן יכול להיות גם משלח יד, לא, רק לא חייב להיות משלח יד. והמעגל השלישי זאת הסביבה, שהסביבה היא מכילה שני היבטים מרכזיים, גם הסביבה הפיזית וגם הסביבה החברתית. מבחינה הסביבה הפיזית אנחנו מדברים בעצם על הסביבה האקולוגית, איפה אתן גרות, אם אתן גרות ב... אני מדברת בלשון נקבה, ואני מתנצלת אם יש גברים בקהל, פשוט כי רוב החולים הם חולות, אז אני מרשה לעצמי. ובעצם אנחנו מתייחסים לאיפה אתן גרות. האם אתן גרות בדירת קרקע, בדירה על קומות, האם יש נגישות לדירה, האם צריך לעשות איזה שהם שינויים בתוך הסביבה הפיזית, כדי שהתפקוד שלכן יהיה קל וטוב יותר, האם יש לכן נגישות למבנה ציבור. בנוסף, לפעמים אנחנו ככה עושים התאמות גם של הסביבה עצמה, אבל גם של הסביבה מסביב לבית, כדי להנגיש את היכולת להיכנס אל הבית, או אל החנייה, או אל מבנה ציבור קרוב שרוצים להגיע אליו, וגם בתוך הבית עושים כל מיני התאמות, כדי שאפשר יהיה להקל על התפקוד מחוץ ובתוך הבית. וכמו שאמרתי, יש גם את הסביבה החברתית. מי האנשים, מי מערכת התמיכה שלכם? האם יש משפחה? האם יש חברים, חבר, בן זוג, בת זוג, מי נמצא בסביבה שאפשר באמת להסתייע בו, או לתת לו הדרכה כדי להבין מה עובר עליכם, כי לפעמים הסביבה לא כל כך יודעת, ונוצר מתוך הדבר הזה איזשהו תסכול ומתח. אז מרפאה בעיסוק מסתכלת על שלושת המעגלים האלה, על אדם, עיסוק וסביבה, ואם אתן רואות, יש במרכז נקודה שחורה, נקודה שחורה בעצם ההתלכדות של שלושת המעגלים האלה,
שהיא מסמלת את היכולת התפקודית. כמה שיש יותר חפיפה בין המעגלים, היכולת התפקודית טובה יותר. כמה שהמעגלים רחוקים אחד מהשני, כך זה קצת יותר קשה להגיע לתפקוד שהוא תפקוד מיטבי, והמרפאה בעיסוק מנסה לסייע בתחומים האלה. וכשאנחנו רואים מרפאה בעיסוק, אני תמיד אוהבת להגיד, כשאתם רואים מרפאה בעיסוק, דמיינו שיש לה מעל הראש מין כזה בועת דיבור, בדיוק כמו שיש כאן בתמונה, ובתוך בועת הדיבור כתוב תפקוד. כי מרפאה בעיסוק בעצם זה מה שהיא עושה. היא רוצה שהתפקוד, היא רוצה לנסות לסייע שהתפקוד שלכם יהיה כמה שיותר עצמאי במסגרת המגבלה שלכם, מתוך אותה ראייה הוליסטית של שלושת המעגלים, והיא מנסה לסייע לחפיפה הזאת, שהנקודה השחורה הזאת שהייתה באמצע, בעצם תכלול כמה שיותר מתוך שלושת המעגלים האלה, כדי להביא לשיפור ולתפקוד עצמאי ככל האפשר. אז אם נסתכל על זה ככה במבט כולל ונסכם במשפט, אז אפשר להגיד שהמטרה המרכזית בטיפולים של ריפוי בעיסוק היא התפקוד, תוך כדי אימוץ של דפוסי התמודדות שמקדמים איכות חיים. עכשיו, אנשים עם EDS מדווחים על הרבה מאוד קשיים וליקויים תפקודיים כמעט בכל תחומי העיסוק. למשל, בכל מה שקשור לטיפול עצמי, כשאני אומר טיפול עצמי אני מתכוונת ללבוש, לרחצה, לצחצוח שיניים, וכל מה שעולה בדעתכם שבעצם אתם צריכים לטפל בעצמכם עד למצב שבו אתם יכולים לצאת מהבית. הכנת אוכל, לפעמים גם אחר כך אכילת האוכל אחרי ההכנה, קניות, עבודה, שימוש במכשירים שונים, כל הדברים האלה עולים כל הזמן כשאנחנו פוגשים אנשים עם EDS, על קשיים בתוך תחומי העיסוק האלה. ההשתתפות של אנשים עם EDS בעיסוקים האלה, הרבה פעמים מלווה בכאב, במאמץ, בתשישות, מה שמוביל בסופו של דבר הרבה פעמים להימנעות. אני מעדיף ללכת כמה שפחות, כי אני לא רוצה לפרוק, אז אני אלך פחות למטבח, ואני כבר פחות אכין לעצמי אוכל, אז אני כבר אהיה יותר במיטה, ואז נוצר מין מעגל כזה של הימנעות בגלל הכאב, בגלל התשישות, בגלל המאמץ. אנחנו באמת קראנו הרבה מחקרים, שרונה ואני, וראינו שאנשים שיש להם EDS, וגם דיסאוטונומיה או פוץ, יש להם בעצם הרבה מאוד, הם מדווחים על הרבה מאוד מגבלות, לא רק בתחום הזה, בעצם של התפקוד הגופני שלהם, אלא גם על הרבה מאוד מצוקה מבחינה חברתית, רגשית ונפשית. אז מרפא בעיסוק בעצם מנסה להסתכל גם על התחומים האלה, ולראות איך אפשר לשבור את המעגל הזה שמזין את עצמו כל הזמן עם הכאב ועם התשישות, וכן להצליח לצאת לאיזשהו תפקוד שיקדם את היציאה מההימנעות. אז מה אנחנו עושות בריפוי בעיסוק? אנחנו עושות המון דברים. ומה שניסיתי להביא כאן בדיאגרמה הזאת זה באמת על קצה המזלג, ובכל זאת בואו ננסה לראות מה זה אומר ללכת למרפאה בעיסוק, על מה היא מסתכלת. דבר ראשון, אנחנו מתמקדים הרבה מאוד ביציבה, בחיזוק של שרירים, בטווחי תנועה. ועכשיו, אתם לא יכולות לשאול אותי בלייב, אז אני אשאל בשבילכם. אז תשאלו אותי רגע, אז מה ההבדל בין פיזיותרפיה לריפוי בעיסוק? גם פיזיותרפיסטים עובדים איתנו על חיזוק היציבה, ועל חיזוק השרירים ועל טווחי התנועה. וזה נכון, אנחנו עובדים במשולב, אנחנו עובדים ביחד, אנחנו עובדים באופן רב מקצועי. ההתייחסות של המרפאה בעיסוק לתחומים האלה של היציבה וחיזוק שרירים וטווחי תנועה היא בהיבט התפקודי. זוכרים את האישה הזאת עם הבלון מעל הראש? אנחנו מסתכלים תפקודית. זאת אומרת שאם בריפוי בעיסוק אנחנו נרצה לתת הדרכה, למשל ישיבה ארגונומית, לדעת איך לשבת נכון, איך היציבה שלי תהיה טובה כשאני יושב מול מחשב בסביבת העבודה. לשם כך אני חייבת חיזוק של, נכון, של ליבה, של חגורת הכתפיים, יציבה טובה, ולכן מרפאה בעיסוק מתייחסת גם להיבטים האלה. כשאנחנו מסתכלים על איך אנחנו יכולים לכתוב או לחתוך בסכין, מאוד חשוב לראות שאנחנו לא מפעילים יותר מדי מאמץ או עומס על המפרקים, לראות שאנחנו עובדים בטווחים נכונים של תנועה, לכן מרפאה בעיסוק מתייחסת גם להיבטים האלה, להיבטים שהם היבטים מוטוריים. בנוסף, מרפאה בעיסוק, אתם רואים כאן בצבע הכחול משמאל, מתייחסת לתפקודים בסיסיים
ולא כתוב כאן, אבל גם לתפקודים מורחבים. מה זה תפקודים בסיסיים? מה שדיברנו עליו קודם, לבוש, רחצה, כל הדברים שבעצם אדם צריך לעשות כדי לטפל ולדאוג לעצמו. והתפקודים המורחבים הם למשל הכנת ארוחה, עריכת קניות, ניקיון הבית, כל הדברים האלה דורשים הרבה מאוד כוח, נכון? לאור התשישות והכאבים. זאת אומרת, רבה בעיסוק מתייחסת גם להיבטים האלה. עוד דבר שאנחנו עושים, אנחנו עושים הרבה מאוד אבחונים קוגניטיביים ותרגולים קוגניטיביים, כמו למשל זיכרון, קשב, ריכוז, היכולת לנהל סדר יום, לתכנן סדר יום, לתעדף משימות, להתמצא. אנחנו יודעים שאנשים עם EDS שיש להם דיסאוטונומיה או POTS, הרבה פעמים מדווחים על פוג, על איזשהו מצב ערפילי, שבו הם מרגישים שהם זוכרים פחות טוב, מצליחים לשלוף פחות טוב מילים, וזה לבילי, יש ימים טובים יותר, ואז הם לא כל כך מרגישים את הפוג הזה, ויש ימים שהם טובים פחות, ואז הפוג הזה מאוד משמעותי, והם מרגישים שהיכולות הקוגניטיביות שלהם הן פחות טובות. אז אנחנו עובדים גם בתחום הזה, כדי לראות בעצם איך אפשר לחזק את התחומים הקוגניטיביים שבהם אני מרגיש פחות טוב כשהפוג הזה מגיע, ולשמור על הכישורים הקוגניטיביים שלי טובים לאורך זמן. עוד דבר שאנחנו עושים, ושרונה תדבר עליו הרבה, זה התאמה של אביזרי עזר, וגם, כמו שאתם רואים שכתוב בכתום, התאמה ושינויים של דיור וסביבה. כמו שהסברתי קודם, לפעמים צריך לשנות משהו בסביבה, כדי שהתפקוד שלי יהיה קל יותר ועצמאי יותר, ואני לא אצטרך להזדקק לעזרת הזולת. אנחנו עושים המון הדרכות ארגונומיות. ההדרכה הארגונומית היא לא רק איך אני עכשיו יושב נכון מול המחשב בסביבת העבודה שלי. אנחנו עושים, במקרים של אנשים עם EDS, גם הרבה פעמים הדרכות ארגונומיות לשכיבה במיטה, מנחים ותמיכה במיטה. מנחים למשל, הרבה יכולות EDS הן מדווחות שהן מעוניינות להשתבש בסלולרי במיטה. אז כדי למצוא את התנוחה המתאימה, כזאת שלא תפעיל יותר מדי עומס על המפרקים, ושלא תגרום ליציבה לא טובה, במיוחד כשיש אי יציבות צווארית, אז אנחנו נותנים הרבה מאוד הדרכות ארגונומיות לאיך לעשות את זה, כשאני בבית, שוכבת במיטה, או יושבת על כיסא, או על קורוסה. די נדיר עם אנשים של EDS, אבל לא נדיר בעולם הריפוי בעיסוק, זה ההתאמה של הסדים. אנחנו משתדלים מאוד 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 להתאים כמה שפחות סדים לאנשים עם EDS. אם צריך סדים של, באנשים עם EDS, אז עדיף שהסדים האלה יהיו סדים לאצבעות. אנחנו מעדיפים בכלל בלי שימוש בסדים, כאשר מתאימים סד לאנשים עם EDS, זה מחליש את המפרק. נכון שמצד אחד זה מאוד כיף לכם, וזה מרגיש חובק ומחזיק את המפרק, אבל מצד שני זה מאוד מחליש את המפרק שנמצא בתוך הסד, ואנחנו מרפאות בעיסוק מעדיפות לחזק. אז בעצם כשאנחנו מסתכלים על כל מה שכתוב כאן בשקופית הזאת, אז אנחנו מבינים שמרפאה בעיסוק מגיעה מתוך נקודת מבט הוליסטית. זה לא שמגיעים האנשים עם EDS ואומרים, אוקיי, אני לא יכול לכתוב, כואב לי שהאגודל. אנחנו לא מטפלות רק באגודל, רק במפרק של האגודל, ומסתכלות בעצם רק על איך אתה מחזיק את העת ומצליח לכתוב. אנחנו נסתכל הרבה הרבה יותר גדול איך אתה יושב, מצב בעצם השרירים שלך, כמה אתה עייף לאורך היום, אולי צריך עכשיו לתעדף אחרת את סדר היום שלך. אז מרפאה בעיסוק מסתכלת על תחומים גם שלפעמים החולה עצמו כשהוא בא לדווח על איזשהו ליקוי או קושי, הוא מדווח על משהו מאוד ספציפי, ואז פתאום המרפאה בעיסוק לוקחת אותו אחורה ואומרת, רגע, בוא נסתכל שנייה על כל התמונה. זה לא יעזור שאנחנו נפתור עכשיו רק את אופן החזקת העת, צריך להסתכל עכשיו על דברים באופן כללי. והרבה פעמים אנחנו מוצאים באמת שהטיפול הזה, שהוא טיפול שמסתכל על כל כך הרבה היבטים, פתאום מביא לשינוי, פתאום מביא לאיזושהי הקלה, איזושהי תחושה של מסוגלות טובה יותר. ועם זאת צריך לקחת בחשבון, טיפול בריפוי בעיסוק, ואגב גם בפיזיותרפיה, מוכח מחקרית שאנשים עם EDS, גם אם הם יתרגלו כל יום, לוקח זמן, לוקח זמן להשתפר, זה יכול לקחת בין שנה לשנתיים, וצריך המון המון סבלנות, וצריך לתרגל כל יום, אבל עם ההסתכלות ההוליסטית של המרפאה בעיסוק, אפשר לעשות כבר שינויים די בהתחלה, גם בבית וגם בסביבת העבודה, שכבר מאפשרים תחושה של הקלה, כבר מאפשרים איזשהו סוג של שינוי,
במיוחד גם בכל מה שקשור להכרת אני את גופי. איך אני אעבוד עכשיו נכון יותר עם המפרקים שלי ועם טווחי התנועה שלי, כדי שיכאב לי פחות, כדי שאני אצליח להיות יותר עצמאי ופחות לשחוק בעצם מפרקים שהשתמשתי בהם לא נכון עד עכשיו. והנה דוגמה להתערבות בריפוי בעיסוק. למשל שינה. אז אם אנחנו מסתכלים על שינה, אנחנו שומעים הרבה מאוד מהמטופלות שמגיעות לצעדים, שיש להם על המיטה לפחות 8 קריות, כי כל אחת, כל קרית תומכת במקום אחר, ושקשה להם מאוד מאוד בלילה, שיש פריקות הרבה פעמים, שיש כאב הרבה פעמים, ובעצם מתקשות לייצר שינה רציפה וטובה, כזאת שתהיה, תאושש אותן, ויהיה להם כוח כשהן קמות בבוקר. אז טיפול בריפוי בעיסוק לא מתייחס עכשיו רק לאיך אני מתאימה בעצם את השינה. אנחנו מדברים קודם כל על כלכלת אנרגיה. מושג שחוזר על עצמו הרבה בצעדים, או לפי הספרות זה נקרא שימור אנרגיה. אנחנו לומדים איך לחלק את האנרגיה שלנו במהלך היום, על כל התפקודים שאנחנו צריכים לבצע, לחלק אותה נכון, שלא נגיע מותשים בלילה למיטה, כאובים, ואז גם אי אפשר יהיה להירדם כתוצאה מהכאבים. איך אנחנו מחלקים נכון את הזמן שלנו לאורך כל היום, כדי שנגיע בסוף למיטה, ונצליח באמת לישון כמו שצריך. התאמה של מנחים ותמיכה, כמו למשל הדוגמה הזאת שאתם רואים כאן, שזאת קרית מחברת הריונית. אנחנו עשינו בצעדים איזשהו מחקרון קטן, ובדקנו 3 חברות שנותנות, שבעצם מוכרות קריות בעיקר להיריון, ומצאנו שהקרית הזאת של הריונית היא קרית שממש טובה לאנשים עם EDS, נותנת תמיכה ממש טובה, תחושה של חבק, חביקה, היא מתאימה גם בישיבה, היא מתאימה גם בישיבה על ספה, או על כיסא, אפשר, על קורסה, אפשר להתאים, יש כל מיני מנחים שאפשר להתאים אותה, וכל מי שמנסה אותה בצעדים ממש התאהב בקרית הזאת. אנחנו גם שמחים לספר לכולם שהצלחנו להשיג הנחה מחברת הריונית, ומי שנכנס אל האתר של הריונית ומנסה לרכוש את הקרית, מקבל 20% הנחה, בדף איפה שצריך לשלם. תחת הקוד קופון, פשוט לרשום את המילה צעדים בעברית, צעדים, ואז יש על כל האתר, לא רק על הקרית, יש הנחה של 20% הנחה. סתם הערת אגב, יש שם קריות גם מנוצות, הנוצות הן היפואלרגניות, זה לא נוצות אמיתיות, הקרית שיש בצעדים היא לא עם נוצות, היא קרית כזאת כמו שאתם רואים בתמונה, היא עולה 400 שקלים ליד הכללי, ויש עליה 20% הנחה למי שרוצה. בנוסף אנחנו מדברים על היגיינת שינה, יש משמעות וחשיבות מאוד מאוד גדולה, למסכים שאנחנו מתעסקים איתם לפני השינה, לטלוויזיה, בעצם לכל סביבת השינה שלנו. אם אנחנו רוצים לייצר שינה טובה, מרפאה בעיסוק, תתייחס גם להיבטים האלה. נשימה סרפתית. נשימה סרפתית מביאה להרגעה, מביאה להזרמה טובה יותר של חמצן לשרירים, וכשאנחנו מלמדים את היכולות לנשום נשימה סרפתית, אפשר להיכנס למצב של רוגע ולמצב שינה טובה, הרבה יותר טוב מאשר כשנכנסים עם כאבים, תשושים, דרודים מכל מה שעבר כל היום. אז הנה דוגמה לאיך אנחנו רוצים למשל לעשות התערבות לשינה, שאנחנו לא מתייחסים רק למנחים, מתייחסים להרבה מאוד דברים אחרים, וגם לא כתבנו כאן שיש עוד היבטים שאנחנו מתייחסים אליהם, כמו למשל הרבה אנשים מתלוננים שכשהם מסתובבים מצד לצד, אז פורק את הכתף, או פורק מפרק הירך, אז גם בתחומים האלה אנחנו עובדים הרבה מאוד על חיזוק של המפרקים האלה שנוטים יותר לתת פריקה, כדי שכשהם מסתובבים מצד לצד באמת זה יקרה פחות. איפה פוגשים מרפאות בעיסוק? מרפאות בעיסוק חוץ מצעדים, פוגשים במכונים של קופות החולים, בבתי חולים אחרים, אבל חשוב שתשאלו, את מכירה אלרס דנלוס? את יודעת מה זה אלרס דנלוס? יש הרבה מאוד מרפאות בעיסוק עם המון פתיחות ללמידה, ויש גם כאלה שכבר מכירות, אנחנו מנסים גם להעלות למודעות כמה שיותר, כמה שאפשר, אז אני פשוט מציעה לשאול אם מכירים, וגם כבר קרה בעבר שמטופלות שהגיעו לצעדים, המרפאה בעיסוק שפגשו בקהילה התקשרה אלינו כדי לשאול אותנו כל מיני שאלות לגבי הטיפול באותה החולה. ובנוסף כמובן בצעדים. צעדים זה בעצם מכון לשיקום נוירולוגי שהוקם כבר לפני 21 שנה, והוא מהווה חלק מכל המערך של השיקום הנוירולוגי
במרכז הרפואי שיבא תל השומר, ואנחנו מטפלים בצעדים לא רק באנשים עם ABS, אנחנו מטפלים בהרבה מאוד חולים עם תסמינים נוירולוגיים, עם מגוון מאוד מאוד גדול של מחלות, ואנחנו לא מטפלים שם לבד, זה לא רק מרפאות בעיסוק, יש בעצם צוות שהוא רב מקצועי מאוד גדול, שכולל גם רופאי שיקום, מרפאות בעיסוק, פיזיותרפיסטים, עובדים סוציאליים, פסיכולוגים, תזונאית, קלינאית תקשורת, הידרותרפיסטים, בעצם צוות מאוד מאוד גדול. התוכנית היא לא גנרית, זה לא שכל חולת EDS שמגיעה מקבלת בדיוק אותו הטיפול, כל חולת EDS שמגיעה מקבלת את הטיפול המתאים לה. יכול להיות שאתן לא צריכות קלינאית תקשורת, או אתן לא צריכות, אתן פוגשות כבר פסיכולוג בקהילה, אז מנסים להתאים את הטיפול כך שהוא יתאים בדיוק לצרכים של כל חולה וחולה שמגיעה. יש אצלנו גם הרבה מאוד טכנולוגיות מתקדמות בשיקום, שגם אותם אנחנו משלבים תוך כדי הטיפולים. אני חייבת להגיד בגאווה שבאמת היחידה לשיקום EDS בצעדים קמה לפני 3 שנים, והיא היחידה היחידה הרב מקצועית שקיימת במזרח התיכון, והיא בין היחידות בעולם שמטפלות באופן רב מקצועי, עם כל כך הרבה אנשי צוות סביב החולים. אז הטיפולים אצלנו בצעדים הם כוללים 12 טיפולים, אחת לשבוע, למשך 3 חודשים, כשאנחנו נשמח, וכבר עכשיו יש לנו אנשים שחוזרים אחרי שנה, זאת אומרת יש 3 חודשים של טיפולים, אחר כך יש את המשך השנה שממשיכים לתרגל בבית, וחוזרים אלינו שוב כעבור שנה, כך אנחנו בעצם יכולים לנטר ולעקוב אחרי מצב החולים, ולראות את ההתקדמות שלהם, ולעשות התאמה של התרגילים שאנחנו נותנים, כשבעצם המטרה שלנו היא לקדם בריאות, איכות חיים ולשפר את התפקוד. היי לכולם, אני אציג את מלבת שיבא, חלקכם מכיר אותנו, חלקכם אולי כבר גם היה אצלנו. אנחנו בעצם יחידה בתוך בית החולים, בתוך המערך השיקומי. אנחנו היינו עמותה עד שנת 2020, אז אולי חלק מכירים אותנו בכלל כעמותה. אבל משנת 2020 אנחנו עברנו להיות מרפאה בתוך בית החולים השיקומי של שיבא, ואנחנו באמת מתעסקים בהתאמה של אביזרי עזר וטכנולוגיה מסייעת לכל מיני אנשים, ילדים, מבוגרים, אנשים בגיל השלישי, שיש להם כל מיני סוגים של מוגבלויות. בעצם כשיש קשיים תפקודיים ורוצים להיות יותר עצמאיים או להסתדר עם הדברים שאני צריך לעשות ביום-יום. אילנית הזכירה קודם את 3 המעגלים, את האדם, את העיסוק והסביבה, אז אנחנו באמת מתערבים יותר במעגל הסביבה, הטיפול, ההתערבות שלנו יותר במעגל הסביבתי, אבל זה באופן מאוד מאוד רחב, אנחנו כן וחייבים, המעגלים לא יכולים לעמוד כל אחד בפני עצמו, אילנית אמרה שצריכה להיות חפיפה ביניהם, וגם שם אנחנו דואגים ליצור כמה שיותר חפיפה, בעצם אנחנו מתייחסים גם לאדם עצמו, לרצונות שלו, ליכולות שלו, לקשיים שלו, ולמה שהוא אוהב לעשות, מה שהוא רוצה ואוהב לעשות. אנחנו מתייחסים לעיסוק, אנחנו בעצם בודקים באיזה עיסוק אנחנו מתמקדים, מה הדבר החשוב לאותו בן אדם, מה הדבר המשמעותי לבצע, ואנחנו יחד איתו בעצם לומדים את העיסוק, לומדים את הדרכים שבהם הוא מבצע, לומדים איפה יש באמת את הקושי, מנסים למקד את עצמנו בניתוח של הפעילות, איפה אנחנו יכולים להתערב ולהתאים איזושהי טכנולוגיה או איזשהו אביזר שיקל ויגרום לאותו בן אדם להיות יותר מעורב בעיסוק הזה ולא להימנע ממנו, כמו שאילנית בעצם אמרה. אז הצוות שאתם פוגשים במלבט או תפגשו במלבט, זה מרפאים בעיסוק שמתמחים בכל מיני תחומים, גם אצלנו יש צוות רב מקצועי, יש לנו פיזיותרפיסטית בצוות שמנהלת את היחידה, קלינאית תקשורת, יש לנו מעצב תעשייתי שמתכנן ומפתח כל מיני אביזרים מיוחדים, ומתנדבים שהם בעצם מומחים בכל מיני סוגים של טכנולוגיות, ויכולים לעזור לנו לפתח את אותו אביזר מותאם אישית לאדם שמגיע אלינו, וגם אם צריך לעשות אפילו כמה וכמה מפגשים עד שמגיעים למצב האופטימלי.
אז השירותים שלנו זה גם אותו מפגש אישי, כמו שתיארתי לכם קודם, שבו אנחנו פוגשים את האדם ומנתחים איתו את הפעילות. אנחנו גם בעצם מרכז הדרכה, אנחנו מעורבים ומנסים להעלות את המודעות ולהפעיל אנשים לקדם את הנושא הזה של טכנולוגיה מסייעת, גם החל מבתי ספר יסודיים, דרך התיכונים ואקדמיות, אנחנו גם נמצאים בכל מיני קורסים של תואר ראשון של המקצועות שלנו, של הריפוי בעיסוק, גם מתנדבים שמעוניינים, בעצם כל קהל שמתעניין בנושא הזה של טכנולוגיה מסייעת ורוצה ללמוד על טכנולוגיה מסייעת ולשתף איתנו פעולה, אנחנו שם ואנחנו נדריך וננסה לשתף ידע כמה שיותר. פיתוח של אביזרים, אז תיארתי את זה מקודם, את הפיתוח האישי שאנחנו מנסים להתאים אביזרים לאותו בן אדם בצורה מאוד מאוד ספציפית. לפעמים יש אביזרים קיימים, ואנחנו אכן נפנה וניתן את הפרטים של מי שמוכר או משאיל. אבל לפעמים אותו אביזר הוא ליד, הוא מתאים בערך או לא מתאים בכלל, ואז אנחנו באמת צריכים להיכנס לשלב של התאמה או פיתוח מיוחד. ולפעמים הפיתוח אנחנו רואים שהוא מתאים למישהו, אבל הוא יכול להתאים לעוד כמה, פתאום עוד כמה באים לבקש, ואז אפילו יש לנו מין ליין כזה של פיתוח, שאפשר אפילו למצוא אצלנו בקטלוג, יש לנו מין קטלוג כזה שאנחנו מוכרים דברים שאנחנו בעצם מייצרים. וגם אנחנו שותפים בכל מיני מחקרים ופרויקטים שעוסקים בנושא הזה של טכנולוגיה מסייעת. אילנית הזכירה קודם בעצם את כל התחומים שבהם המרפאים בעיסוק מעורבים. אז גם אנחנו מנסים להיות מעורבים בכל מה שהאדם שמגיע אלינו מציין. זה יכול להיות התאמות לעיסוקים גם בדברים הבסיסיים של רחצה ואכילה ושתייה, וזה יכול להיות בתחומי התקשורת, בתחום העבודה, תחביבים שזה פנאי, גם הורות, זה תחום שקיים אצלנו ואני חושבת שהוא גם די ייחודי לנו, כי הרבה מאוד התאמות נעשות עבור הילדים, נגיד הלבשה מותאמת של ילדים, או כל מיני אבזור לילדים, אבל מה קורה עם ההורה עצמו, הוא הורה עם מוגבלות, וקשה לו לטפל בילד, וקשה לו להכיל ולהרים ולחתל, אז זה תחום שגם אנחנו פיתחנו אצלנו במלבט ועדיין מפתחים, ויש כל מיני אביזרים, אז גם הורים שיש להם איזושהי מגבלה, מוזמנים לבוא אלינו לקבל ייעוץ על כל מיני משימות שקשורות בהורות שלהם, ולראות, אולי יש התאמות שאנחנו יכולים לעזור איתן. גם במשחק, בעצם בכל תחום שקשור למארג החיים שלנו. אז אילנית הזכירה בעצם את ההתייחסות בספרות לאנשים עם EDS, ואנחנו באמת חיפשנו לראות איך השינוי סביבה יכול להשפיע על אנשים עם EDS. וראינו שאכן שינויים סביבתיים יכולים להשפיע לטובה על תפקוד של אנשים ועל המצב הבריאותי שלהם, על הסימפטומטולוגיה. אבל בדרך כלל נבדקו דברים שהיו יחסית גנריים, כמו אביזרי ניידות, אביזרים למניעת נפילות, לשינה. לא כל כך ראינו התייחסות לאביזרים שמתייחסים לתפקודים הבסיסיים, כמו אכילה, שתייה, וזה משהו שעניין אותנו מאוד לראות ולבדוק. אנחנו בדקנו את השימוש באביזרי עזר בהקשר למחלות אחרות, למחלות מפרקים אחרות. ואכן נמצא במחקרים האלה שאביזרים מעובים דווקא, ידיות מעובות, מפחיתות את הלחץ שאני מפעילה באחיזה על איזשהו מכשיר, מפחיתות את הלחץ ואת החוזק שאני צריכה בשביל להפעיל אותם, וגם שהשימוש בהם השפיע על מדדי איכות חיים והבריאות והכאב של אותם אנשים. אז כאן יש כל מיני דוגמאות לדברים שאנחנו במלבט מייצרים בכל מיני טכנולוגיות. אנחנו יכולים לקחת אביזר קיים, כמו הכלי לייבוש סכום שאתם רואים משמאל, ולהפוך אותו למשהו אחר לגמרי, למתקן מזיגה, שבעצם לא דורש ממני כל כך הרבה סיבולת כנגד כוח הכובד, כשאני מוזגת מבקבוק של ליטר וחצי.
אני יכולה פשוט להטות את הבקבוק ולמזוג אותו לקוס. בעצם זה מתקן כזה של סכום שבנוי על ציר, ואני יכולה לנדנד אותו. או שנשתמש בחומרים אחרים, כמו החומר הטרמופלסטי שמופיע כאן במרכז, ועם כיפוף שלו בחום, אנחנו יכולים ליצור כל מיני דברים. כאן למשל יצרנו מאחז לסכום, למי שקשה לו להחזיק לאורך זמן את הסכום שלו. ובתמונה העליונה למעלה מצד ימין, אנחנו יכולים לראות שימוש בטכנולוגיה של תלת מימד, אנחנו יכולים לתכנן כל מיני אביזרים, במקרה הזה זה איזשהו מאחז שמוריד את הלחץ ואת האחיזה של איזשהו מכחול או כלי כתיבה או סטיילוס אפילו לאייפד או טלפון. אז אני אראה כמה דוגמאות במלבט שמצאנו גם שמתאימות הרבה פעמים לאנשים עם EDS. אני חייבת לציין שלא כל האביזרים מתאימים לכולם, ובאמת הדברים צריכים להיות מותאמים אישית, גם אלני דיברה על זה קודם, לפעמים זה מתאים ולפעמים לא, וצריך למצוא פתרון אחר, יכול להיות שזה אפילו לא יהיה אביזר או משהו אחר שצריך לעשות, לשנות אסטרטגיה. אבל כאן זה, אנחנו בעצם רוצות להראות איזשהו מקבץ של אביזרים, שכן מצאנו שהרבה מאוד אנשים יכלו ליהנות מהם. כמו העיבוי הזה למפתח, אנחנו בעצם מייצרים אותו בכל מיני צורות, כי שוב, יש המון צורות של אחיזה שיכולות להיטיב עם אותם אנשים שמגיעים אלינו, אז, וזה מדהים לראות איך זה בעצם מקל על הפינט שידוע לשמצה, שעובד תנועה עדינה, שעובדת כנגד, שצריך להפעיל המון כוח, אז איך בעצם ההרחבה הזאת, העיבוי הזה, יכול מאוד להקל, להשתמש במפרקים יותר גדולים, במקומות שיש לנו בהם יותר כוח, ולעשות את הפעולה להרבה יותר פשוטה. גם כאן מצד ימין אנחנו רואים פיתוח של קוצץ, שאני לא צריכה בעצם ללחוץ עליו ולהצמיד את שתי השיניים שלו, יש לו, הוא עומד על שולחן ויש לו ידית, ואני לוחצת על הידית כדי לגזוז את הציפורן. מהצד השני, בצד שמאל, זה אחד האביזרים האהובים עליי, זה דווקא אביזר מסחרי, שלצערי אי אפשר להשיג אותו בארץ, זה פותחן של בקבוקים, בקבוקים עם פקקים מתברגים, ששוב הוא מגדיל את השטח שאני אוחזת ונותן לי הרבה יותר כוח כדי לפתוח את הבקבוק, וזה באמת מאוד מאוד מקל על הפתיחה. כאן יש דוגמאות לאביזרים מסחריים, ידיות שבעצם מפחיתות את ה... או אפילו מורידות את הצורך לאחוז. יש כאן מאחזים שמורידים את הצורך להחזיק את המכשיר, את הצינור, ואנחנו גם מוצאים אותו הרבה פעמים נוח לאנשים עם EDS, שצריכים להחזיק דברים לאורך זמן, כמו חצובה למצלמה שצריך להחזיק באוויר, או מברשת שיניים, או פנו אלינו מטופלות עם כישרון מופלא לציור, אבל באמת זה משהו שדורש המון אנרגיה, המון כוח ומאוד מכאיב. אז האביזרים יכולים למנן בעצם את הכוח שאני מפעילה, לפעמים אני יכולה קצת לתת לזה מנוחה ולא להחזיק, לתת לאביזר עצמו להחזיק בשבילי את המכשיר, ואחר כך כן לשנות תנוחה או להחזיק. ובצד שמאל יש לנו את הקולפן, שגם מי שהגיע למלבט, אז הרבה מאוד מהמטופלות שהגיעו ניסו את האביזר הזה, זה קולפן אצפה, קולפן טבעת, קולפן טבעות, שבעצם מולבש על האצבע, האצבעות נמצאות במנוחה, הן לא מחזיקות את הקולפן, הן נמצאות במנוחה, ובתנועה כמו מעין ליטוף כזה, אפשר לקלף את הירק ולהפחית מאמץ מהמפרקים של האצבעות. לפעמים האביזרים שאנחנו מייצרים, גם מקבלים פתאום איזשהו גלגול, ואנחנו מוצאים אותם שמישים במקומות אחרים לגמרי. למשל, אם צריך סקית הזנה, וצריך לפתוח את הפותחן של הסקית, אז זה יכול להיות מאוד קשה, כי שוב אנחנו משתמשים בתנועה עדינה כנגד כוח. אז לקחנו את אותו מאחז של מפתח, והתאמנו אותו לאותו פותחן של הסקית, ובעצם זה גם נתן לנו שוב את המנוף הזה, שעוזר לנו לפתוח את הסקית. והשראה מפותחן הפרח שהראיתי קודם, אנחנו ייצרנו את העיבוי הזה, שמקיף את הצינור, כשצריך לדחוף אותו ולא להחזיק רק את הצינור, שוב באחיזה עדינה, אלא לקבל אחיזה שהיא יותר יציבה, עם שטח יותר גדול, וזה מאוד מקל להכניס את הצינור לאן שצריך. העת הזה הוא עת מסחרי, אנחנו קוראות לו עת Y בגלל הצורה שלו,
אבל הוא עט של חברת פן אגן, אפשר להשיג אותו, אני ראיתי אותו בחנויות כתיבה, לפעמים באופן אקראי, אבל יש גם חנויות מיוחדות שמוכרות את העט הזה, וכשניסינו אותו בכתיבה עם מטופלות, עם EDS, אז על הרבה מהן, שוב לא כולן, אבל הרבה מהן מצאו שהעט הזה בעצם מאוד עוזר להם ומונע את האישור יתר של המפרקים, והוא די מייצב את הכתיבה. ובסרטון הבא אני רוצה להראות לכם איזושהי התנסות שעשינו עם מטופלת עם EDS, שזה ממש מ-0 ל-100, ניסינו גם את העיקרון של ליבוי, אבל בואו תראו איך העט Y עזר לה. אז מה שראינו בסרטון הזה זה שבאמת גם לפעמים העיבוי לא כל כך עוזר וצריך לשנות אולי את הצורה של המכשיר עצמו. מה שראו שם, המכשיר הזה מגיע פשוט בשני גדלים, זה מגיע בגודל קטן שבו יש עיפרון, בגודל קצת יותר ארוך שיש בו עט. אז היא הייתה צריכה את הגודל הקטן אבל עט. אז לקחנו עט והכנסנו, הדבקנו אותו בתוך האביזר הקטן, וככה בעצם היא יכלה לכתוב, ואני לא יודעת אם ראיתם את המפרקים בסוף, אבל יכולנו לראות שלא היה אותו אישור יתר, ובטח לא את הפריקות האלה שראינו מקודם. אילנית ואני גם רצינו לשתף אתכם בסקר שאנחנו ערכנו על שימוש באביזרי עזר לתפקוד יומיומי באנשים עם EDS, ואנחנו פשוט השתמשנו גם בניסיון הקליני שלנו עם מטופלות, שראינו שאביזרי עזר באמת גורמות ככה לאיזושהי תגובה של וואו, אני מרגישה שאני יכולה לעשות, וגם עם הספרות המקצועית שנתנה לנו כיוון שאכן אנחנו בכיוון הנכון, עם השילוב של אביזרי עזר בטיפול באנשים עם EDS. השתמשנו בשני אביזרים שפיתחנו במלבט, אחד מהם זה עסקים, כי אילנית גם ציינה במחקרים, גם הנושא הזה עלה של הכנת אוכל, שזה באמת, יש כאן משימות מאוד מורכבות, שדורשות המון כוח, המון מאמץ לאורך הרבה מאוד זמן. אז אנחנו בעצם עשינו איזשהו שינוי בסכין, וחיברנו לה ידית, היא נקראת ידית ארגונומית, מכיוון שהמנח של שורש כפיה נמצא כרגע במצב יותר ארגונומי ובמצב יותר ניטרלי. אז אנחנו השתמשנו בסכין הזאת בסקר, וגם בפינצטה, שזה הפינצ' הקלאסי של לחיצה עם כוח, לחיצה עדינה עם כוח, ואנחנו הבינו את הידיות של הפינצטה, כדי לראות מה זה עושה, בשימוש במכשיר הזה. אנחנו השתמשנו בשלושה כלי הערכה שבעצם מקיפים את המעגלים של ריפוי בעיסוק של האדם עיסוק סביבה, אז אנחנו השתמשנו בסולם הווס שאני מניחה שרובכם, אם לא כולכם מכירים, סולם לדירוג רמת הכאב, בשאלון שנקרא IMI, זה שאלון שבו אנחנו מעריכים את העיסוק עצמו, את המשימה עצמה, עד כמה הייתי טובה במשימה הזאת, עד כמה אני שבעת רצון, עד כמה שלטתי במשימה הזו, ושאלון אחרון זה שאלון הקווסט, זה שאלון על הסביבה, על האביזר עצמו, עד כמה האביזר הזה שירת אותי, כמה הוא היה עמיד, כמה הוא היה נוח. זה שאלון הווס שכולם מכירים, 0 זה אין כאב בכלל, עד 10 שזה הכאב העוצמתי ביותר. כלי הערכה של המשימה, כמו שאמרנו, יש כאן דוגמה לשאלות, כמה נהניתי מהמשימה, האם הרגשתי רגועה במהלך המשימה, אני שבעת רצון מהביצוע שלי, ואני מדרגת את זה כשהאמירה הזאת, אני מוצאת אותה נכונה ביותר, אם אני מדרגת אותה גבוה. ככל שאני מדרג יותר גבוה, זה אומר שאני מרגישה הרבה יותר טוב עם המשימה. ושאלון הקווסט, ככל שאני מדרג יותר גבוה את התכונות של האביזר, בעצם האביזר הזה מתאים לי ואני יכולה להשתמש בו מבחינת הממדים שלו, המשקל, העמידות שלו, עד כמה הוא נוח.
אז הנה כאן התוצאות של הסקר שלנו, מבחינת הכאב, סולם הווס, אנחנו רואים שלפני המשימה בדקנו את הערכים לפני השימוש באביזר עזר ואחרי השימוש באביזר עזר. אז לפני השימוש באביזר עזר, רמות הכאב במהלך ביצוע המשימה של החיתוך והפינצטה, אנחנו רואים שהן היו יחסית גבוהות. ועם השימוש באביזר עזר, בגרף הכתום למטה, הייתה בעצם ירידה משמעותית ברמת הכאב. מבחינת סביעות הרצון מהמשימה, איך דרגתי את המשימה, איך עשיתי אותה לפני, ואיך אני מרגישה שעשיתי אותה אחרי. אז שוב אנחנו רואים בגרף הכחול של האחרי, שהדירוג יותר גבוה, זאת אומרת אחרי השימוש באביזר עזר, עם השימוש באביזר עזר בעצם, אני מרגישה שהמשימה שלי בוצעה בצורה הרבה יותר טובה. אני חייבת לסייג, יש כאן נבדקת אחת שדווקא דרגה את זה פחות. כי שוב אמרתי, השימוש באביזרי עזר לא מתאים לכולם, או אותם אביזרים לא יתאים לכולם. ובשאלון הקווסט, שאלון על האביזר עצמו, על התכונות של האביזר, אמרנו, ככל שאני אדרג יותר גבוה, ככה האביזר הזה בעצם יותר מתאים לי. אז אנחנו רואים שהדירוגים היו יחסית גבוהים, שוב למעט אותה נבדקת, שפחות התאים לה, פחות התאימו לה את המות האלה, האביזרים. אז אם אנחנו מסכמים, אנחנו רואים גם שרמת הכאב דווחה כנמוכה יותר עם השימוש באביזר, שמבחינת המשימה הנבדקות הרגישו הרבה יותר שביעות רצון עם השימוש באביזר עזר מהמשימה עצמה, מהאופן שבו הם ביצעו את המשימה, ושאביזר העזר תרם למוטיבציה להשתמש בו ולקדם ולקיים את הפעילות שרציתי לבצע. ואנחנו מבינים שבהתאמה למחקרים שאנחנו ראינו, השימוש באביזרים תואם לבריאות ולאיכות החיים של נשים עם EDS, ושהוא מקדם את ההשתתפות ומצמצם את ההימנעות מהמשימה, שזה מה שאנחנו כמרפאות בעיסוק מאוד רוצות, למצוא את האיזון הזה, במיוחד ב-EDS, בין המאמץ שאני משקיעה כמה שפחות, אבל כן לשתף בפעולה. ואביזרי עזר אכן אפשרו לנו את ה... אינטגרציה הזו. אז אם אנחנו מסכמים ביחד את כל החיבורים של מלבד, של צעדים, של שרונה ושלי, קודם כל אני חושבת שזו שותפות מופלאה, שהולידה הרבה מאוד דברים ממש טובים לקהילה של נשים עם EDS, של אנשים עם EDS, ואם נחזור לאותם שלושת המעגלים שכל כך מאפיינים מרפאות בעיסוק, אדם עיסוק סביבה, אז אנחנו רואים שלפעמים לפעמים צריך להתאים את המשימה, לפעמים צריך להתאים את הסביבה, לפעמים צריך לעבוד על המרכיבים של האדם. אנחנו עושות הכל כדי שהחפיפה, הנקודה השחורה הזאת באמצע, היא תהיה כמה שיותר גדולה בין המעגלים. אני חושבת שאחד מהדברים המאוד חשובים בשיתוף פעולה בין מלבט לבין צעדים, זה שאתם בטח מכירות את זה, אתם הרבה מי שהיה בצעדים ומי שמכיר את החיזוק שעושים באנשים עם EDS, אז החיזוקים הם בדרך כלל באמפליטודה קטנה, בטווח קטן של תנועה, במספר החזרות שהוא יחסית מצומצם, והעבודה היא קטנה, אבל היא לאורך זמן. ואז מגיעים החיים והורסים לנו את הכל. כי אם אנחנו בצעדים עובדים בעצם על לדעת איך להחזיק נכון עכשיו את האצבעות ולא להגיע לאישור יתר, ואיך להצליח לפתוח את הדלת, או לפתוח את המקרר, או לצחצח שיניים, אבל בהחזקה נכונה, של המפרקים וביכולת טובה יותר מבחינת כוח, הרי שבחיים האמיתיים אני צריכה לפתוח עכשיו את הבקבוק קולה, הרסתי את כל התרגול שעשיתי, אני צריכה לפתוח את הדלת ואין לי את ההתאמה שמייצרים עבורי במלבט, אז עכשיו שוב בעצם כל מה שהתאמצתי, אנחנו בעצם מתקדמים שני צעדים אבל הולכים שלושה אחורה, כי החיים חזקים מהכל ואין מה לעשות, צריך לתפקד. ואני חושבת שהשילוב המושלם הזה, הממש מדהים הזה בין מלבט, שיודע לייצר פתרונות, כדי שאותם התרגילים שאנחנו נותנים בצעדים, אפשר יהיה לשמור עליהם לאורך זמן, אפשר יהיה להפחית את העומס על המפרקים, אפשר יהיה להמשיך את תהליך החיזוק, ולא ללכת כמה צעדים אחורה, עם אמצעים פשוטים, שמקלים על החיים, שבנוסף לזה שמאפשרים להתקדם, הם גם מפחיתים את הכאב, אני חושבת שזה סופר חשוב, ואני מברכת בכל ליבי, על השיתוף פעולה הבאמת, באמת, באמת מוצלח הזה, ואני מניחה, מכל אחת מכן שמגיעה אלינו, אנחנו לומדים כל כך הרבה, אנחנו בעצם מייצרים פתאום פתרונות חדשים, שאז יכולים ללוות עוד חולות, ואני חושבת שבאמת השמיים הם הגבול.
אז אנחנו ממש רוצות להגיד תודה על ההזדמנות לבוא לכאן ולדבר ולשתף ולספר לכם איך זה נראה קצת מהצד שלנו ומה זה ריפוי בעיסוק. ומי שתרצה להתקשר או עם מלבט או עם צעדים, אז יש כאן את הפרטים. אני יכולה להגיד שלמלבט אפשר להגיע גם עם הפנייה של רופא כדי לקבל טופס 17, ואז בעצם מגיעים לטיפול פרטני אצל מרפא בעיסוק אצל שרונה. וגם אנשים שנמצאים בצעדים, חלק מאותם 12 טיפולים, חלק מאותה החבילה הזאת של 3 חודשים, זה מפגשים במלבט, בהתאמה ספציפית לאותה מטופלת או לאותו מטופל, לפי אותם הצרכים שהוא מבקש. ונשמח לענות על שאלות אם יש. אני תורי להגיד תודה רבה לאלונה ולאילנית בשם כולנו. אני חושבת שההרצאה שלכן העשירה מאוד, ואני מאוד מתחברת ומסכימה עם הגישה ההוליסטית הזו של הטיפול BDS והשילוב של התאמת סביבה בכלל ואביזרים בפרט, וכמי שמשתמשת באביזרים שחלקם ממלבט אני מאוד ממליצה. ואנחנו באמת נעבור ישר לשאלות. יש כאן כמה שאלות שהרגע עניתן עליהן, הן קשורות לאיך מגיעים למנבט, האם צריך פנייה, האם צריך קוד, אז אני מקווה שקיבלתם תשובות. מישהי ליאורה מבקשת קישור לחברה שמוכרת קריות, אז נשמח להעביר קישור אם יש לכם. גם אפשר לעשות פשוט בגוגל הריונית, זה הדבר הראשון שעולה, זה השם של החברה, הריונית. אז אפשר, וזאת הכרית הקלאסית, לא פרימיום. זאת הכרית הכי בסיסית, כרית קלאסית, ככה היא נקראת. אבל אם צריך גם נעביר קישור ספציפי לכרית הזאת אלייך, אילה, ואז אפשר... כן, כן. אנחנו נכתוב בתגובות. אני אוסיף משהו לגבי הכרית. אנחנו ניסינו אותה עם אחת המטופלות ממש בשבוע האחרון, ואנחנו רואים שהכרית דווקא הקלאסית היא מאפשרת גם איזשהו משחק בתוך הריפוד, כלומר אפשר ככה להעביר שיהיה יותר צפוף במקום מסוים ולהוציא ממקום אחר ובאמת לסדר אותה יותר בהתאמה מאוד מאוד אישית, אז הכרית הזאת באמת מומלצת ועושה פלאים. טוב לדעת, תשקיעו בכריות, בסידור הכריות שלכם. אני אעבור לשאלות ששאלו אותנו מראש, והראשונה היא איך אפשר להתמודד עם ישיבה ממושכת, כמו שכולנו מכירים, בעבודה, בבית הספר, בלימודים, איך אפשר להקל על כאב, יש משהו שאפשר להתאים לכיסא, וחידוד הוא לגבי מצבים ספציפיים של ליקויים בעמוד שדרה, כמו יציבות צווארית או עקמת וכולי. אז מבחינת התמודדות עם ישיבה ממושכת, זה אחד מהדברים שבאמת עולים הרבה מאוד בצעדים. אנחנו עושים הדרכות ארגונומיות כל יום, כל היום, ואז בעצם אנחנו מלמדים את החולות, איך צריכים לשבת, איזה התאמות צריך בסביבת העבודה, כדי שהישיבה תהיה ישיבה תמוכה מצד אחד, אבל עם מינימום עומס על המפרקים מהצד השני. צריך לקחת בחשבון שגם אדם שאין לו EDS, לא יכול, גם אם ההתאמה הארגונומית שלו היא ממש מושלמת, הוא לא יכול לשבת ככה 8 שעות רצוף. אנחנו ממליצים תמיד, כל 20 דקות, כל 30 דקות, לעשות איזושהי הפסקה, לקום, להשתחרר, ללכת. יש כל מיני תרגילים שאנחנו נותנים. אבל השילוב הזה, בין ההפסקות לבין ההתאמה הארגונומית, מייצר יכולת לשבת לאורך זמן ארוך יותר, מול מסך של מחשב. לגבי אי יציבות צווארית, אז אני חייבת להגיד שיש לנו לא מעט מקרים כאלה בצעדים. אנחנו מתייחסים לזה בכמה היבטים, גם בהיבט הארגונומי, כשיש אי יציבות צווארית, אז אנחנו צריכים להתאים את המסך כדי שתהיה כמה שפחות רכינה כלפי למטה. בנוסף אנחנו עובדים מאוד על כל מה שקשור לחיזוק של אזור הצוואר, ומתחילים בכלל את הכל מתוך הסתכלות ביחד עם רופאי השיקום על ה-MRI, על הצילומים, להבין עד כמה אי היציבות הצווארית הזאת היא משמעותית, עד כמה היא מסוכנת, כדי לדעת להתאים טוב יותר גם את החיזוק וגם את ההתאמה הארגונומית. אני גם רוצה להוסיף שיש כיסאות שצריך באמת לבדוק, אבל אנחנו לא רוצים להגיע למצב שמטופלת קונה כיסא ואז צריכה לקנות עוד כיסא ועוד כיסא. זה נורא חשוב ללכת לאנשים, לספקים, שמאפשרים איזושהי בדיקה של כיסאות,
וגם אפשר להחזיר, זאת אומרת אפשר להחליף, להחזיר, וכמו שאילנית אמרה, אנחנו לומדים הרבה מהמטופלות, אז יש מטופלת שככה אמרה לנו שהלכה לצורעה, לצורעה עודפים, ושם היה מישהו, ספק, שבעצם אפשר לה את ההתנסות בכיסאות, היה כיסא שהיא חשבה שהוא טוב, ואז הוא לא היה טוב, והיא החזירה, והוא נתן לה כיסא אחר שהיה הרבה יותר טוב, אז כדאי תמיד לבדוק שיש אפשרות להתנסות בדברים. תודה. השאלה הבאה היא לגבי כתיבה, במה שזה לא יהיה, עיפרון עת בזמן ציור, האם גם אחרי גילי בית הספר והאוניברסיטה חשוב לטפל באחיזה לא נכונה, כשמדובר רק בתחביב או שימוש לעיתים רחוקות, ושאלת המשך זה איך מודדים תפקוד תקין כשהתוצר, כתב היד או הציור יפה ומדויק, אבל יש כאבים בכל זאת ביד האוחזת. כן, אז אנחנו בהחלט מתייחסים לכתיבה בכל גיל, אבל כמו שאמרנו לאורך ההרצאה, אנחנו לא מתייחסים רק לכתיבה. הרי הכתיבה היא משהו אחד, ואנחנו מניחות ובודקות גם שהאחיזה של מברשת השיניים וגם האחיזה של הסכין והמזלג הם בעצם באותם המנחים, מה שמייצר את הכאב לאורך זמן בגלל האישור יתר והשחיקה של המפרקים. אז נכון שאנחנו מתייחסים לכתיבה כאל כתיבה, ואנחנו לא מלמדים אחיזה נכונה, אנחנו לא עוסקים כל כך בהתפתחות הילד, זאת אומרת כל ההכנות לכיתה א' כשבאמת לומדים איך להחזיק נכון את העיפרון, אלא אנחנו מלמדים יותר איך להחזיק נכון מבחינה מפרקית, איך להחזיק נכון את העיפרון, איך להחזיק נכון את הסכין, איך להפחית עומס מהמפרקים. אנחנו נותנים הרבה תרגולים בתחום הזה, גם תרגולים של חיזוק של אצבעות, והמון המון המון הבאה למודעות. הרבה פעמים אנשים עם EDS שנים משתמשים באותו המנח, פשוט בגלל שמנסים למצוא לעצמם כל מיני מנחים שמפחיתים להם את הכאב, אבל לא יודעים שבעצם המנחים האלה גורמים לנזק משני מצטבר לאורך זמן. אז אנחנו בעצם עושים טיפולים שיש בהם המון אדיוקציה, המון להסביר ולהעלות למודעות איך להחזיק נכון, וכדי להצליח בסופו של דבר לייצר לאורך זמן גם כתיבה, גם אכילה, גם צחצוח שיניים, כל דבר שהוא בעצם דורש אחיזה נכונה באצבעות. והשאלה השנייה, שכחתי מה היא הייתה? איך מודדים תפקוד תקין כשהתוצר הוא יפה, אבל יש כאבים ביד האוחזת? וזה, אני מזדהה מאוד עם השאלה, כמישהי שעברה שיקום לפני שנים במקום לא מותאם, שכביכול בסדר, אבל אני סובלת נורא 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 מכאבים, ויש לזה מחיר אחר כך. תראו כולכן, זה שאלה ממש, ממש חשובה, למה? במקרה, במסגרת הדוקטורט שלי, המסטרנטית שלי, גם בדקה כל מיני דברים, שקשורים בעצם לביצוע של כל מיני פעולות, למשל כמו הכנת עוגיות במטבח. ועכשיו השאלה שאת שואלת היא בעצם, יצא לי תוצר מוצלח, אבל אני גמורה, נכון? אני תשושה, אני כאובה, אני לא מצליחה. גם אותן חולות שעשו עוגיות, הן עשו עוגיות מושלמות, אבל אחרי זה הן היו הרבה פעמים מדווחות על זה שהן יומיים בבית שוכבות, כי הן תשושות מההכנה. בדיוק. אז הנה הראייה ההוליסטית של המרפאה בעיסוק. בעצם אני עכשיו מתייחסת לא רק להיבטים של הכתיבה, אלא להיבטים של שימור אנרגיה, כלכלת אנרגיה, איך אני מתעדפת את המשימות שלי לאורך היום, איך אני מנסה לייצר סביבה שבה אני מחלקת את המשימה שלי לתתי משימות, משלבת בזמני מנוחות, על מנת שלא לגמור את הכוחות של עצמי ובכל זאת להצליח לבצע את המשימה. והדבר הופך להיות אפילו עוד יותר מורכב כשמדובר באנשים שיש להם פוג, כי אז גם קשה להם לתעדף את המשימות. ואז אנחנו בעצם עובדים אפילו עוד יותר, לוקחים עוד כמה צעדים אחורה, כדי לנסות ולראות איך אני מתעדף משימות, ואז רק איך אני מחלק אותן, ואז רק איך אני משלב זמני מנוחה, ותוך כדי אנחנו משלבים גם תרגול. אז שוב, אין אף קושי שאנחנו מתייחסים רק לקושי. זה תמיד להסתכל על כל התמונה. יש פה עוד משהו. אני כל הזמן שמעתי את המונח אחיזה נכונה. אז אני רוצה להגיד שזה לא בדיוק ככה, אין אחיזה נכונה, יש באמת את מה שנקרא אחיזה תפקודית. ואם יש לי כאב ואני בסופו של דבר לא מצליחה כל כך לכתוב, אז זה לא כל כך תפקודי. אז באמת כמו שאילנית אמרה, יש את העניין הזה של לנסות, אולי תנוחות, אולי אביזרים, אולי דברים אחרים, ולפעמים באמת זה העניין הזה של לתעדף. יכול שאני אעבור לרשימה שיותר של נוטים, כאילו של פתקים,
אבל ולא לכתוב דפים שלמים ולעבור לטכנולוגיה אחרת שתכתוב בשבילי. זה באמת משהו שצריך לקחת בחשבון, לראות כמה נזק הפעולה הזאת עושה וכמה אפשר לשפר אותה. כן, ובפינת העידוד אני יכולה לשתף גם מהקהילה, גם מעצמי, הדברים האלה באמת עובדים, ועם טיפול שיודע מה הוא עושה, והמון המון סבלנות והתמדה מצדנו, השיפור באמת יכול להגיע. שאלה של גיא, ששואלת על הפן המנטלי של התחלת הטיפול או בכלל הטיפול, איך אתן ממליצות לגשת לתהליך מנטלית ורגשית? היא כותבת, בסופו של דבר זה מחלה כרונית, יכול להיות שהגוף לעולם לא יתפקד כמו כולן, מה צריכה להיות הגישה כלפי טיפול כזה, איך מתמודדים עם החמרה, איך אתן ממליצות להתמיד במצבים של החמרה? זה גם שאלה ממש טובה. צריך לדעת שכשמגיעים לצעדים, יש לנו רק 12 טיפולים. ובדרך כלל אנחנו מקבלים את החולות, בגלל שזו, אני קוראת לזה הסביבה הבטוחה, הסביבה שבה אפשר להגיד הכל, כי אנחנו מאוד לא שיפוטיות, ואנחנו כל כך מבינות את מה שבעצם החולות משתפות, שאנחנו מקבלות הרבה פעמים רשימת סימפטומים מאוד מאוד ארוכה. אז ביחד עם החולה, אנחנו מנסים לתעדף את זה. אז איך צריך להגיע מבחינה מנטלית לטיפולים אצלנו? להבין, קודם כל, בראש, שלא נוכל לטפל בהכל, שלא נוכל להסתכל על כל המרכיבים, שצריך לבוא מוכנים למה הכי הכי מפריע לי, עם מה הכי הכי הייתי רוצה עכשיו להתעסק, ויכול להיות שבשנה הבאה כשאני אגיע שוב אני אתייחס לעוד אספקטים, לעוד היבטים שאני רוצה להתייחס אליהם. זה שזה מחלה כרונית, אנחנו יודעים, אבל גם אנשים עם מחלות כרוניות מתקדמים, ודווקא אני תמיד אומרת, בניגוד לכל האוכלוסיות שיש בצעדים, דווקא האוכלוסייה של ה-ADS, תמיד אני אומרת שיש להם אופק חיובי. זאת לא מחלה דגנרטיבית. היא לא מחלה שהורגת תאים במוח. זאת מחלה שעם התמדה ועם תרגול כמו שצריך, לאט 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 אנחנו רואים את התוצאות. מחלה כרונית, זאת לא משוואה של יש לי מחלה כרונית, אני לעולם אהיה כאוב, תשוש ולא שווה כלום. זה לא עובד ככה. אנחנו יודעים איפה אנחנו מתחילים, אנחנו לא יודעים איפה אנחנו מסיימים, אבל אנחנו יודעים שהדרך היא דרך שמקדמת. הדרך היא רצופה כל הזמן בעליות וירידות, כי אין מה לעשות, גם אלה החיים, וצריך להיות מוכן לזה. אבל כשמגיעים לצעדים, צריך פשוט לדעת, אתה בא לכאן כדי לעבוד, צריך להיות רציניים. אתה בא לפה עם סל הדברים הכי חשובים לך, אנחנו נעזור הכי טוב לתעדף, וביחד נצא למסע הזה, שאנחנו שניים בטנגו, זה לא שאתה מגיע לצעדים ואתה עושה וי, או, הייתי, עכשיו אני מתוקן, אי אפשר לעשות את זה ככה. זה המון עבודה בבית, זה המון משמעת עצמית. ולגבי המוטיבציה, זה משותף לכל האנשים, גם לחולים וגם לבריאים. גם אדם שהולך לחדר כושר, באיזשהו שלב הוא כבר נוטש את העניין, נכון? זה, הוא צריך מישהו שיעודד אותו, איזה חבר שיעודד אותו, ואני חושבת שלעמותה יש כאן מקום מדהים של שיתוף, של קבוצות תמיכה אחת עם השנייה, שיכולות לחזק אחת את השנייה. ואני חושבת שעם הראייה הזאת, הראייה האופטימית מצד אחד, וכל קבוצת השוות שאתם יצרתם שהיא מופלאה בעיניי, אפשר לנסות לשמור על גחלת כזאת לאורך זמן, כדי לנסות כן לתרגל וכן להמשיך לעשות וכן להתקדם. מצטרפת להכל, תודה על הפרגונים. אני חושבת ששאלה האחרונה של ג'ודי, שנשמעת כמו מרפאה בעיסוק או אשת מקצוע כלשהי, עד כמה באמת מצאתן שהמטופלות פתוחות לשימוש באביזרי עזר? שרונה. אני אגיד אחר כך מהצד שלי, אבל זה המקום של שרונה. אני חייבת להגיד, אני חושבת שזה גם קשור נורא לשאלה הקודמת, באמת לתהליך המנטלי שעוברים. ואני חושבת שבאמת צריך לבוא עם, גם אולי אחרי איזושהי עבודה בטיפול, אבל גם עם איזשהו ראש פתוח לנסות או להיחשף לפחות ולראות. חלק מהמטופלות ממש יצאו ככה בתחושה של וואו, אני לא חשבתי שזה יכול להיות ככה, ואני ממש שמחה עכשיו לראות את האביזר הזה ולא ידעתי שזה קיים. וכמו שראיתם בשאלונים, בעצם זה גם ענה לשאלה הזאת, עד כמה בעצם זה שיפר את המצב. חלק באמת צריכות יותר את הזמן, כי עדיין אנחנו מדברים על לשנות הרגלים ולשנות דברים שהיינו רגילים כל החיים,
לעשות אותם בצורה מסוימת, וזה לא נעשה ברגע, זה באמת תהליך. אז זה צריך לקחת בחשבון את כל הדברים האלה. אני יכולה רק להוסיף שבסקר ששרונה ואני עשינו עם הסכין ועם הפינצטה, אז בעצם השתתפו בסקר הזה 10 חולות עם EDS, ואמרתי לשרונה כשנגמר הסקר שהדבר היחיד שאני מצטערת עליו, כל הסקר הזה, ממש הוא היה ערוך מחקרית מכל הכיוונים טוב, והשתמשנו בכלים שהם ולידיים ומדידים, אבל לא הקלטנו את הצעקות של השמחה והצהלה, כשהחולות השתמשו למשל בסכין המותאמת. כשנתנו להם להשתמש בסכין הרגילה, אז באמת היה המון כאב, והם דיווחו על זה שלא נוח להם ולא טוב להם. אבל ברגע שנתנו להם את הסכין המותאמת, הם היו כל כך בהיי, הם כל כך שמחו, השינוי היה כל כך מהיר, שכשאני חושבת שכשיש אביזר, שהוא אביזר שעושה לך טוב ומאפשר לך לתפקד, מה שלא יכולת לעשות לפני כן, כי ידעת שאם אתה תשתמש בסכין, אחר כך אתה תצטרך לסבול מכאבים במשך שעתיים, אז הפתיחות היא הרבה יותר גדולה. וכמו ששרונה אמרה, יש כאלה שפתוחים יותר, יש כאלה שפתוחים פחות. מי שעד עכשיו השתמש בכל האביזרים שאו קנה או עשו עבורו במלבט, אנחנו בצעדים שומעים רק דברים של וואו, איך הייתי לפני? איך תפקדתי לפני? אז אני חושבת שזה משהו שהולך ומשתפר. אני חושבת שזה חשוב גם להיחשף, לדעת שהאופציות קיימות, כי אולי במהלך הזמן דווקא נרצה להשתמש בזה. כן. יופי, תודה. יש פה שאלונת אחרונה שפספסתי, די בירוקרטית, ואני חושבת שגם אמרתם, ואם לא, אז אולי תתקנו אותי. דנה שואלת איזה הפניה בדיוק צריך לבקש בשביל רופא. אני מאמינה שבשביל להגיע לשיקום בצעדים צריך הפניה לרופא שיקום, נכון? ולהגיע למלבט צריך הפניה לריפוי בעיסוק בקהילה. מצוין, יופי. בסדר, אז אנחנו נסיים בזאת, ואני רוצה להגיד לשתכן, שרונה ואילנית, שוב המון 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 תודה על המפגש הזה, סיפרתם פה הרבה, העברתם כאן המון ידע, ואני חושבת תחושה של אופטימיות, ושזה אפשרי להשתפר, אז תודה, תודה רבה לכן, ותודה לכל מי שהצטרפה, התטרף, שאלה שאלות, אנחנו מקוות שתצטרפו אלינו גם בוובינרים הבאים, וזהו, שיהיה לכולנו ערב טוב, לילה טוב. שנה טובה. בשנה טובה. ביי, לילה טוב. לילה טוב.